אתן לא מבינות כמה אני אהבתי את זה, ואתן לא יודעות כמה זה פשוט עם הסרטים, בנות, אני מטורפת על הסרטים האלה, אין, פשוט מדהים. אני אעשה לכן עכשיו את הקשירה, מה אתן אומרות? רציתי להעלות לכן ולוג. טוב, יאללה, אם כבר, אז כבר, שיט. וממש יום מפתיע יש לי היום, אז אני רגע אשת את המצלמה. אנחנו נתחיל. את הסרטים אתם מקבלות, לא מקבלות, אתם רוכשות בסיס וסרטים. כל סרט עולה 20 שקלים. ואני ממליצה שתיים מכל צבע, כי רק אז זה נותן לכם את ההרגשה של הקשירה. עכשיו אני אגלה לכם, מה שיש לי מטה זה לא בסיס. למה? כי אני מאוד מאוד חמודה. אין לי הרבה מתמחות. יש לי, אבל לא בשביל מישהי שמוכרת מתמחות. אז לא היה לי בסיס בצבע הזה. אז מה עשיתי? את הדם. שמתי את הדגם הזה. אתם זוכרות את הדגם הזה? כן? אז זה הבסיס שלי. אז אם כבר אני מתחילה את הקשירה, אני יכולה אפילו לשדרג אותה, ואני לוקחת את הסרט הזה, אוקיי? יואו, אני חייבת סיכה. הנה בלנות יקרות שלי. הסיכות שלנו, יש אותן באתר. זה עולה 15 שקלים ו-12 סיכות. וזה, יש את זה בשחור ובפנינה. אז אני מתחילה, אני לוקחת את הסרט ומקפלת אותו בצורה כזו, ושמה אותו, בוא נאמר, כאן, סבבוש. ככה יהיה לי יותר קל. תאמת, עשיתי את זה קודם בסיכה, אבל זה אפשרי. ואז אני מתחילה לעשות את הקשירה. אני אקפל פחות, שנרוויח יותר. הנה ככה. אוקיי? אני מעדקת את זה בגלל שזה לא על... אני אשים את זה ממש. אפילו כאן, שלא יציץ לנו הסיכה. הנה. כן, עכשיו אני מקפלת וקושרת. דואגת שזה ימשיך להיות מקופל, כי זה הרעיון, הדירוג. תשאירו את הדירוג הזה, הנה. וגם פה, הנה. יופי. עוד אחד. והגענו לסוף. הנה. עכשיו מכאן אתם כבר יודעות מה לעשות. עוד פעם סיכה. למרות שזה שוב פעם, זה לא הכרחי. אני פשוט אשים את זה מעל. אני מקפלת את זה. ושמה את זה מעל. מה שיפה שזה שתי סרטים גם נותן לכם הגבהה. יופי. מקפלת את זה ככה. אחד. טוב, קצת זז לי, אבל עדיין זה יפה. קח את זה אחורה, הנה, עדיין זה יפה, אין מה לומר. הנה. מלפפת את זה, כאן גם מקפלת, ומביאה את זה לפה. הנה. אוי, זה יצא לי קצת שונה מקודם. הנה. אבל ברעיון קלטתם אותו. וואו, אז אתן יודעות מה, אנחנו נעשה עוד קשירה. למה? כי באמת זו עם יותר פסים למי שאוהבת. שזה יכול להיות גם שימושי. ייתן לנו יותר... מצד אחד עד הגבעה, מצד אחד גם שטוח, הקשירה תהיה יותר שטוחה, אבל יהיה פה יותר הגבעה. אז פתחתי את הראשון, ואנחנו מלפפות את זה. מי שאוהבת את הקשירה האפריקאית, הסרטים בשבילה מושלמים. הנה.
אחד, שתיים. ככה השטחנו את הכל בצורה כזו. יופי. שימו פה סיכה, כי זה ייתן לכם יותר רציבות ונוחות. אני מאוד ממליצה על הסיכות. עכשיו השני זה לקפל. הנה. והנה. לתת לו את הדיוק הזה פה. כאן. ככה. הנה. יופי. ואז יצא לנו כאן את הזיגזג הזה שהוא מאוד יפה. ואנחנו נסיים. וואו, יותר יפה מקודם. בסוף אנחנו שמות סיכה. תוקעים את הסיכה בסרט, במטפחת, ואז 90 מעלות ולכיוון מעלה. ככה אין סיכוי שזה פוגע לכם בראש. את האמת להגיד לכם, אני לא עם הבריטון, ואתם יום ראשון תדעו עם מה אני. וזה הולך להיות נס חנוכה שלנו. טוב, אמרתי הרבה. אז הנה, זה הקשירה האפריקאית עם הסרטים. היא מהממת, היא מאוד מאוד קלאסית והיא מאוד קלה לקשירה, כי המון נשים אוהבות את הקשירה האפריקאית, אז הנה, הנה לכם. יאללה, שיהיה לכם שבת שלום. אני עכשיו באמצע לעשות לכם בלוג, ואני ממש אשמח שתצפו גם בו, הוא ייתן לכם הרבה רעיונות. כל הסרטונים נמצאים בערוץ יודפת סטייל ביוטיוב, אתם מוזמנות להיכנס, תעשו לנו לייק ותירשמו בשביל לקבל עדכונים. כל הדגמים שאנחנו מראות, אם זה הכיסוי ראש והסיכה והבריטון והבסיס, הכל נמצא באתר שלנו יודפת סטייל, תחפשו בגוגל, ואתם יכולות גם להזמין בטלפון שלנו שנמצא פה למטה או פה או פה או פה. אז יום מקסים, אוהבת המון, ביי ביי.